ברוכים הבאים לסדרה יהודים והיסטוריה. רש"י, אור לאחר עידן החושך. העלילה מתרחשת במאה ה-11. רש"י היה מלומד צרפתי בלתי רגיל, שחי בימי הביניים, ממש לפני שלטון הטרור של מסעי הצלב. המורשת של רש"י היא בבהירות ובנצחיות של פירושיו לתנ"ך ולתלמוד. רש"י היה, והוא עדיין, לא רק פרשן התנ"ך הנלמד ביותר והמשוחזר ביותר, אלא גם דמות מופת ואחד מהכוחות החזקים ביותר ביהדות ובהיסטוריה העולמית. בדור הזה של המילניום, כשיש התעניינות מחודשת בתנ"ך, פירושיו בני אלף השנים של רש"י ממשיכים לבלוט. כדי להבין את רש"י, צריך להבין את ההיסטוריה של היהודים. אז בואו נחזור לעבר, לצרפת, ודרך אדם אחד ניכנס לעולם שהתחיל באמונה באלוקים אחד. הדברים תמיד נראים ברורים יותר בראייה לאחור, ולכן אנחנו מתחילים את סיפורנו כאן, ליד נוטרדם, בפלאס דה גראב, 150 שנה אחרי מותו של רש"י. כאן בשנת 1240 הורה מלך צרפת לואי ה-9 לשרוף את התלמוד בפומבי. אולי לו היה מבין מה הוא שורף, לעולם לא היה מעז לעשות זאת. ממש לפני המעשה הנורא הזה, מהמאה ה-9, כשקרל הגדול הזמין את היהודים לעזוב את בבל ולהתיישב בצרפת, ועד אמצע המאה העשירית, הייתה תקופה קצרה של שלום יחסי בין היהודים לשכניהם הנוצרים. במהלך תקופת השלום הזאת, בשנת 1040, נולד רש"י. רש"י היה רק בן 8 כשעזב את עיר הולדתו תרועה בדרכו לוורמס ומיינץ, מרכזי הלימוד היהודי. אחרי שנים של לימודים, כשהוא נשוי עם שתי בנות, בחר רש"י לחזור לתרועה כדי להוביל את הקהילה היהודית שבקרבה נולד. רבנו, רבנו. אלה נשארים איתי. ההפסד שלנו הוא הרווח של תרועה, רבי שלמה. רבנו, יש לי סדרה מלאה של תלמוד, רבנו גרשון. יש לי גם סדרה מלאה של פירוש הישיבה. קונטרס על כמעט כל אחד מהכרכים של התלמוד. אתה תצטרך הרבה יותר מספרים ומפירושים כדי להיות מנהיג, רבי שלמה. או, רבנו, אני לא רוצה להיות מנהיג, אני רק רוצה להיות רבי, ללמוד ולכתוב את הקונטרסים שלי. כן, אתה חייב לכתוב. אתה מוכשר, והפרשנות שלך היא הדור החדש של התורה, אבל אתה חייב גם להנהיג. גם להנהיג? הלימודים והכרם יעסיק אותי מספיק. או, רבנו, הספרים לא לימדו אותי איך להנהיג. אף פעם אל תפחד להנהיג, יצחקי. אתה מנהיג בכך שאתה נותן דוגמה, זה כל מה שעליך לדעת. עכשיו, לך, ותזכור, יצחקי, העותק של התלמוד שלך נשמר מאז שהיהודים הגיעו לצרפת מבבל. אל תשנה אפילו אות. כמובן, רבינו. רבי שלמה, מיינץ תהיה מאוד שונה בלעדיך. גם אני בלעדיה, מונסיניור לוטין. הצלחתי לשכנע אותך במשהו? בחברות שלך. את זה היה לך מזמן. ושבכדי להבין את התנ״ך צריך ללמוד תלמוד. אני שכנעתי אותך בזה? ככל שטענת נגד זה, ככה השתכנעתי יותר. אני רואה שדיברתי לשווא, נכון? לא, ממש לא. אנו לומדים מכל אחד. אולי אפילו יותר מהמתנגדים שלנו. טוב, אני אצטרך למצוא מישהו אחר להתנגד לו. תיזהר, הדרכים לא בטוחות, במיוחד ליהודי. אל תדאג, מונסיניור לוטין. הדרכים לעוד סוחרים שהולכים ליריד בתרועה. בעזרת השם, נהיה בסדר. עלה! גנב!
אולי אני לא יהודי, אבל אני יודע איך נראות תריסר חתיכות פשטן, ואלה בשום פנים ואופן לא תריסר חתיכות. אלה כן תריסר חתיכות לפי המידות של תורה. אני לא יודע איך מודדים במקום שממנו אתה בא, אבל כאן, בתורה, אלה תריסר חתיכות. הנה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אני גר בתרועה, ואתה יודע את זה. תן לי את זה. תביא את המטר הרשמי. אתה רואה? המטר שלך קצר. גנב! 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 שקרן! רבנו, זאת לא הפעם הראשונה שיהודי מרמה גוי בתרועה. זאת הפעם הראשונה מאז שהגעתי. והאחרונה. או, רבי, עם כל הכבוד, יש עכשיו שיקולים יותר חשובים בתרועה מאשר איזה עימות עסקי ביריד. תאמין לי, הגויים מרמים יהודים בדיוק באותה תדירות. אנחנו צריכים תמיד לזכור מה העמלק עשה לעם היהודי במדבר. התורה מצווה עלינו לזכור. עמלק? ספר דברים, פרק כ"ה, פסוק י"ז. הנה זה. כאן אלוקים מספר לנו על ההתקפה האכזרית של עמלק. זה קורה לאחר שהעם היהודי מתלונן בפני משה, שאינם מאמינים ביכולת של השם לספק להם מזון ומחיה במדבר. אבל תראו, תראו את ההקשר. אזכור עמלק בא מיד לאחר שהשם מספר לנו על חוקי המשקל והמידה בשוק. אתם חושבים שזאת מקריות? לא. אין מקריות בתנ"ך. כשאתם מרמים במידות ובמשקלות, אתם מפגינים חוסר אמונה ביכולתו של השם לדאוג לכם. בתורה, כמו בהיסטוריה היהודית, בעקבות התנהגות לא מוסרית, בא ישמור אלוקים עמלק. בואו, נלך כולנו לדרשת הערב. זה טקס התפילה הראשון שלנו עם הרבי. לא אתה, הרמן. אתה תלך לסוחר ותתנצל בפניו. התפילה שלך תחכה. רבי שלמה נעשה עד מהרה למנהיגה הרוחני של הקהילה היהודית בצרפת. הוא המשיך לכתוב, ומתוך ענווה פרסם בתרועה את פירושיו בגוף שלישי, וקרא להם עבודותיו של שי, ראשי התיבות של שמו, שלמה יצחקי. יהודי תרועה ושינוי שם שיסחף את העולם ויקבל מקום קבוע בהיסטוריה היהודית, הוסיפו בתחילת השם את האות ריש מהמילה רבנו, והפכו את השם לרשי, רבנו שלמה יצחקי. יש אומרים שמשמעות השם רשי עמוקה יותר, רבם של ישראל. רשי נהפך לכינוי של חיבה, כמו גם של יראת כבוד. רבי שלמה יצחקי, שלום עליכם. עליכם השלום. אתה מכיר אותי? העותק הראשון של הפרשנות שלך על קונטרס הנישואין הגיע לאלג'יר לפני שעזבתי. זה היה אירוע. ומה מביא יהודי טוב כל הדרך לתרועה מאלג'יר? יש בצרפת דיו ונוצות כתיבה. רבנו, פיתחתי תערובת חדשה לדיו. היא מתייבשת מהר ואפשר להספיק יותר. לא מכינים אותה בשבת, נכון? את הדיו שלי? ישמור אלוקים. התלמידים של הרב הגדול אלפסי משתמשים בדיו שלי. את כל התלמוד הבבלי העתיקו בדיו שלי. הרבה פעמים. תעביר את היד. טוב. טוב מאוד. תרועה נמצאת כ-90 מיילים מדרום-מזרח לפריז, בצומת שבין שני שבילי מסחר המובילים לאיטליה ולמזרח הקרוב, והיא הוציאה את הצד הקוסמופוליטי שברשי. אבל הייתה זו למדנות התורה שלו שפרחה באמת. בהתחלה זאת הייתה רק הפרשנות לתלמוד. קונטרס אחר קונטרס, חוק ועוד חוק, דיון אחר דיון. התלמוד שנכתב כפירוש לתורה שבעל פה כמעט 700 שנה לפני שהיהודים הגיעו לצרפת, נעשה נגיש וחי יותר ויותר דרך העבודה שרשי התחיל במיינס ובוורמס. אבל ככל שרשי הזדקן, הוא אימץ לעצמו פרשנות חדשה, תמציתית ובעלת תובנה ומתיקות, שנודעה לעד כמתנתו לעם היהודי ולעולם.
יציר מוצלח? כן, כן, הפרנסה שלי, וגם מקור אמונתי בהשם. יש לי קונים קבועים, רובם נוצרים. ייצור יין. מתנה מיוחדת מיהודי שמפניה, מקצוע אציל. אציל רק משום שהוא מאפשר זמן ללימוד תורה. כן, כן, קשה ללמוד תורה כשהמוח דואג כל הזמן איך להתפרנס. על מה אתה עובד עכשיו, רבי שלמה? התחלתי לכתוב פירוש לחמשת ספרי תורה. של הטקסט או המשמעות הנסתרת? אני תמיד נאחז בפרשנות הנוקשה של הטקסט, כדי להבין את המשמעות הפשוטה, את הפשטות של דברי אלוקים. כפי שהיית מצפה מרב צרפתי כמוני. אבל בו בזמן אני מנסה לא לשכוח את הסיפורים והפולקלור שעברו מדור לדור. מדרשים. כן, גם זה תורה. מסירת התורה. הפרנסה של משפחתי במשך מאות שנים. אבל רבנו, מה לגבי תעלומות התורה? המסרים הסמויים. את זה אני משאיר לפרשנים שבאים מהארץ שלך. אתה פוחד מהמשמעות הנסתרת. פוחד? לא, לא. אני חושש מבצורת שתהרוס לי את הגידולים. או מהמושל המקומי שמעלה את המיסים, או לוקח מהיהודים את זכותם להיות בעלי אדמות. אז אתה כן פוחד. קרא לזה איך שאתה רוצה. רק איש עמוק יכול לכתוב פירוש פשוט. אבל מורנו, חשבתי שהתורה צריכה להיות מועברת אך ורק בעל פה. כן, כך היה. ורבים האמינו שכך צריך להיות תמיד. אבל בשנת 3949, רבי יהודה הנשיא ראה עמלק חדש. הרומאים, הוא חשש שהדיכוי שלהם יביא לאובדן המסורת שבעל פה, והוא נקט פעולה. עת לעשות להשם, הפרו תורתך. בדיוק. יש זמנים שבהם עלינו לפעול למען השם, כדי שתורתו תוכל לשרוד. לאיזו פעולה אתם חושבים שהתכוון המחבר? מלחמה? נקמה? לכתוב את התורה, להעביר אותה לקלף. זאת הפעולה שאליה התכוון רבי יהודה הנשיא, כדי למנוע מהחוק שבעל פה להתפוגג אל נבחי העבר. לכתוב אותה. מה הייתה הפעולה הבאה שננקטה? לכתוב את הגמרא, את פירוש המשנה. מתי? 300 שנה אחר כך. טוב, ומאז ואילך פעולת שימור התורה נעשתה לחלק מההיסטוריה. התלמוד שבידינו נשמר לחלוטין בידי רבנו גרשום מאור הגולה. כל הקונטרסים שמסתובבים, אפילו הרשימות שלכם, כל זהו התורה. בעידן של בורות, ובאחת מתקופות החושך הבולטות יותר בהיסטוריה של החינוך, רש"י לימד את בנותיו לקרוא ולכתוב צרפתית ועברית. משום שלא היו לו בנים, והוא רצה להתדיין בנושא הכתיבה שלו, הוא חלק איתן את השפה העשירה של התלמוד, את מורכבות המחשבה שלה, ואת היופי שבהיגיון שלה. כמובן שהמעסיק יכול לשמור את בגדי הפועל שלו. החוק ברור. אם פועל שמעמיס כלים שובר את אחד הכלים, הפועל אחראי, זה ברור. מה שברור הוא שהבגדים שהפועל השאיר הם כל מה שיש לו. הוא לא צריך לשאת באחריות. אבל החוק אומר שהוא אחראי. החוק? אבל מה עם הכבוד שלו? תקראי, תקראי, יוכבת. רבא בר בר חנן, טוב רולי חנו. כמה סבלים שברו ברשלנות כדי יין השייכים לרבא בנו של הרבי חונה. הוא לקח את בגדיהם. הפועלים התלוננו אצל הרבי. החזירו את בגדיהם, הורה הרבי? גם הוא אומר, שלמו את שכרם. אבל אבא, מי צריך לשלם למי? ובכן בנות, לשם שינוי שתיכן צודקות. החוק הוא החוק, יוכבד, אבל יש עוד צד לחוק. אבא. כן? מה אם היו לך גם בנים? אם היו לי בנים, מרים, היו לך אחים. אבל אבא, אם היו לך בנים, היית מלמד אותי ואת יוכבד תורה? אני לא יודע, מרים. אני באמת לא יודע. למה זה חשוב כל כך? אולי זה באמת לא חשוב. הנה, תקראי. משלי פרק ב', פסוק כף. למען תלך בדרך טובים, ואורחות צדיקים תשמור. למען תלך בדרך טובים. הכוונה שלפעמים תסתכל מעבר לאותיות של החוק. אבל החוק מעצם הגדרתו הוא מוסרי ואתי, נכון? כן, אבל זה לא תמיד כך. הרי אבא אמר שלפעמים צריך להסתכל מעבר לחוק. יוכבת, מרים, גם לו היו לי בנים, תורתם לא הייתה מתוקה כל כך.
משפחתו של רשי גדלה במספר ובתורה. בנותיו יוכבד ומרים נישאו לשני תלמידי תלמוד, רבי מאיר ורבי יהודה בן נסן, שעם הזמן כתבו פירושים משלהם לתורה. הילדים והנכדים שלהם, גם הם, יהפכו להיות תלמידי חכמים ומנהיגי הקהילה היהודית בצרפת. יחד הם התפרסמו בתור בית רשי, תרומה לא רק לרשי עצמו, אלא למסירת התורה שהוא עודד באופן אצילי כל כך. הוא נראה כל כך חזק, סבא. חזק, אבל עדין. תראה איך הוא נכנס לקן שלו. הוא לעולם לא ייכנס בפתאומיות ויפחיד את הגוזלים שלו. כשלומדים את רשי, תמיד נדהמים מהידע שלו על דברים רבים ושונים. על צורפות וגידול בקר, בניית טירות ובוטניקה, דרכי מסחר, גאות ושפל, מנהגי הצולה. בהתחלה הוא מכה בכנפיו ומשמיע קולות לעורר אותם. דברים למד בית יוד א'. יפה, כנשר יאיר כינו, ככה השם הוציא את עמנו ממצרים, בעדינות. אלוקים הוציא אותנו בעדינות. כדי להבין את התורה ויישומה בחיי היומיום, רשי העניק תשומת לב מדויקת לפרטים. עד כדי כך שבלמעלה מ-3,000 מקרים הוא נעזר בשליטתו בצרפתית כדי לתת את המשמעות המדויקת של המילה. שליטה כה תאורה ומושלמת, עד שהיום משתמשים בחוקרים כשהם לומדים צרפתית עתיקה. הוא בקושי נוגע בהם, תראה. על גוזליו ירחף. יפרוס כנפיו, ייקחהו, יישאהו על עברתו. לאלוקים יש כנפיים, סבא? זה משל, שמואל. אלגוריה, יותר קל להבין נשר מאשר להבין את הקדוש ברוך הוא. ההיסטוריה מספרת לנו מעט מאוד על אשתו של רשי, וזה מרמז שאולי היא מתה בגיל צעיר. אם זה נכון, זה מסביר עוד יותר את הקשר הקרוב בין רשי לבנותיו. לבד מהיותו יינן, חוקר ורב, רשי היה גם דיין, שופט ראשי של בית דין בבית המשפט היהודי של תרועה. כאן השתמשו בפרשנותו של רשי לחוק היהודי בנושאים מעשיים כמו גירושין, יחסים עם הקהילה הנוצרית ועסקים. רוב מה שאנו יודעים על חייו של רשי ודעותיו בא מתיעוד הפסיקות שלו בחוק היהודי. רבנים, אני נותן צדקה. אין יהודי בתרועה שלא יודע את זה. אבל הסברתי לרבנים, נשבעתי שבועה. האנשים האלה הם העדים שלי. נשבעתי לפניהם שבשום פנים ואופן לא אתמוך או אתן כסף לקרן העניים היהודית. אני נותן צדקה משל עצמי, לא דרך הקהילה. השבועה שלך היא שבועה פסולה, אדון ז'ק. פסולה? כולם יודעים מה כוחה של שבועה שעדים לה שני עדים כשרים. והעדים האלה כשרים, רבי. אני לא מטיל ספק בחשרותם של העדים שלך. אני מפקפק בתוקף השבועה שלך. אתה לא יכול להישבע נגד הקהילה, כי הקהילה חזקה יותר מכל אדם פרטי. השבועה שלך פסולה. נשבעתי בשם השם, תשאל אותם. האנשים האלה היו עדים לכל היותר לנשיאת שם השם לשווא. אדון ז'ק, אתה חייב להמשיך להיות נותן צדקה. תן לאנשים הנזקקים באופן ישיר, אבל לא על חשבון הקהילה. רבנו, אני נשאתי את שם השם לשווא. אולי, אדון ז'ק, אבל תחשוב על זה. הקהילה תגדל בגלל כל זה. עכשיו לך, מקומך אינו בבית דין. למרות שיחסיו השלווים עם הקהילה הנוצרית בתרועה היו ידועים, רשי היה מודאג. החשש שלו מפני התבוללות נמשך לתוך המאה ה-20. רק אחרי כן יוסיף רשי פחד מפני פגיעות גופניות ורדיפות. ה-20
אנחנו עושים עסקים עם הקהילה הנוצרית. אני מלווה להם כספים כל יום. אתה נותן להם אשראי ביין שלך. היחסים בינינו טובים. אבל לחלוק את התורה עם הכנסייה? זה כבר עניין אחר לגמרי. מה בדיוק אמר רבי שופלוטין? הוא רוצה קשר קרוב יותר לטקסט היהודי המקורי דרך דו שיח ציבורי איתך על ספר ישעיהו. ישעיהו? כן. הכרתי את הבישוף כשהיה כומר צעיר במיינס. כבר אז ידעתי שיש בינינו חילוקי דעות. אינטראקציה מהסוג הזה יכולה להביא רק צרות. חייבים לעשות משהו, אי אפשר להתעלם. הוא מצפה להיפגש לך לפני סוף השבוע הבא. אבל דיון ציבורי? הקונטרס, מה אם נשלח לבישוף עותק מהפירוש שלך לישעיהו? זה יכול לעבוד? כן, אני חושב שזה יעבוד. בניגוד גמור לדעתי. עשו זאת. אני ציפיתי לראות את החותן, ולא את החתן. החותן שלי לא הגיע כי הוא לא מסכים לדו שיח ציבורי. זה לא יהיה הדו שיח הראשון שלנו. הוא שולח לך דרישת שלום אישית ומברך אותך על המינוי שלך לבישוף. אני לא רוצה את הברכות שלו, אני רוצה אותו. זה ייצג אותו. זה? אני לא רוצה את זה. אני רוצה את רבי שלמה, בעצמו. שלום עליכם, ומה שלום יהודי אלג'יר? לומר את האמת, רבנו שלמה, לא ביקרתי באלג'יר מאז הפעם האחרונה שהתראינו. הייתי בירושלים. אני אפילו לא יצאתי מתרועה, ואתה היית בירושלים וחזרת. אבל אני לא כתבתי את הפירוש הכי טוב בעולם לתורה. כמה חוברות של רבנו הגיעו לארץ הקודש? אני תמיד חושב שהתורה זורמת משם לכאן. ולא להיפך. כל כך הרבה קורה בעולם היום. יהודי ירושלים פוחדים. ממה? מהנוצרים. יותר ויותר באים כל שנה מגרמניה ואפילו ממש מכאן. הם אומרים שארץ הקודש שלהם. אבל לא המוסלמים שולטים בירושלים. למה היהודים פוחדים? רבנו שלמה, כשהקיצוניים מחפשים להם אויבים, הם תמיד מוצאים את היהודים. אני מבין שחלק מהפירושים שלך מצאו את דרכם לכנסייה. כשאנחנו מסבירים את דרכנו באופן פעיל, מאשימים אותנו בגיור. כשמסרבים לשתף פעולה, מאשימים אותנו בתחיית המשיח שלהם. שליחת הפרשנות הייתה פשרה. אז אתה כן פוחד מההשלכות. לא, לא, לא. לא פוחד, אבל אני מוטרד. אני מודאג. קרא לזה איך שאתה רוצה. טוב, אין רע בקצת פחד, רבנו. הפחד גורם לעמנו להיות מוכן תמיד, ויראת השם היא תנאי מקדים לחיים בדרך התורה. יראת השם היא טובה. פחד מכל דבר אחר הוא חולשה. זה מעיד שאתה מפקפק בתוקף הפעולות שלך. אז אתה לא מקבל את הפגמים של עצמך. השם ישמור, אני תמיד ער לחסרונות שלי. תפסיק להיות כל כך קשה עם עצמך, רבנו. רק הקדוש ברוך הוא מושלם. ולפעמים קשה למצוא היגיון גם אצלו. היד שלך מונחת, רבי שלמה. אתה רק השליח. כולנו רק שליחים. אבל עכשיו הפרשנות שלי מייצגת את העם היהודי. היא חייבת להיות מושלמת. גם אם היא מושלמת, לא תוכל לנצח במשחקי המילים שהקיצוניים האלה משחקים. בסופו של דבר הם יפנו אל החרב. קצת פחד ישאיר אותך ואת יהודי תרוע על המשמר. אלה דברי אדם שיודע איך להיכנס ולצאת מהמדינה מהר יותר מכל יהודי שאני מכיר. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להישב בסוכה. אמן. מורי, יש כל כך הרבה ללמוד. למה ברכת קודם על המזון ורק אחר כך על הסוכה? למה לא בסדר הפוך? והאם מברכים על הסוכה בכל פעם שאוכלים, או רק פעם ביום? מה לגבי אבלים? אבל יכול להתאבל ביום חג? רבי שמחה, רבי שמחה, מספיק, מספיק עם הפרטים. רבי שמחה מויטרי, תלמידו השקדן ביותר של רש"י, תיעד בדייקנות את מנהגיו של מורו בחגים היהודיים בספר שנקרא מחזור ויטרי. מחזור ויטרי שרד במשך הדורות
והינו עד היום הזה אחד המקורות ההיסטוריים וההלכתיים הגדולים ביותר. רבי שמחה, אתה יודע למה אנחנו יושבים בסוכה שבעה ימים? זה עושה אותנו יהודים אדוקים. לא, זה עושה אותנו יהודים ענבים. זה נותן לנו להבין מאיפה באנו, לא מצרפת, בבל או רומא, אלא מדור של עבדים ששוחררו והשאירו אותם לצמוח וללמוד על השם במדבר, בסוכות קטנות כמו אלה. אנחנו באמת צריכים סוכה כדי לזכור? היהדות נותנת לנו דרכים מוחשיות כדי להבין רעיונות מופשטים. זאת הסיבה לכל הפרטים. כדי להזכיר לנו מי אנחנו, למי אנחנו חייבים דין וחשבון. אל תיטעה, רבי שמחה, ההיסטוריה היהודית מלאה עליות ומורדות. שכנינו הצרפתים היום יכולים לפנות נגדנו מחר, וזה לא יהיה בגלל הפרטים הקטנים והמיוחדים שלנו. אבל מורי, האנשים שלנו מוגנים על ידי הפקידים המקומיים. אנחנו בעלי אדמות. צרפת הייתה טובה ליהודים. למה לך לדאוג כל כך? אני פשוט מתייחס להיסטוריה כמו שאני רואה אותה. בעזרת השם, נמשיך להסכים ולהתווכח עם שכנינו בשלום. רבנו, מועדים לשמחה, סוכות שמח. אני מצטער, אך בפי בשורות רעות. הנפח ז'ולן מת בפתאומיות. האנשים כבר התאספו להלוויה. ברוך דיין אמת. ברוך דיין אמת. יש הרבה דברים נפלאים לספר על ג'ולן, הנפח של תרועה. אבל אנחנו באמצע חג סוכות, ולחגים יש זכות קדימה על האובדן האישי. כל דברי השבח והניחומים ידחו עד אחרי ימי החג. אני יודע שזה יהיה קשה. זה טבעי להתאבל על האנשים שאנחנו אוהבים. כולנו איתכם ברגע זה, חולקים את כאבכם. אבל סוכות, חג השמחה, עומד לפני אסונכם האישי. אמרו את הקדיש. התגדל והתקדש מי רבה, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. אמן. מה שמייחד את פירוש רש"י הוא העירוב המושלם של הסבר, סיפור מעשה ולקחים, יחד עם מחויבות מוחלטת להבהרה פשוטה של רבות מן הבעיות המורכבות העולות בכל אות, בכל מילה ובכל משפט שבתורה. סבא, זה יום חופש. אתה אף פעם לא נח מהלימודים שלך? למעשה, אני מאוד נהנה מחקר המילים בתורה. הנה, נעשה את זה. התורה מדברת על מנהיגים יהודיים. היא אומרת, כאשר מלך או מנהיג יהודי חוטא, משהו מוזר פה? בטח, היה צריך לכתוב אם, אם מלך חוטא. התורה עשתה טעות. ישמור השם יצחק הקטן, אין שום טעויות בתורה. כל פרט, כל מילה, כל הברה בה נכונים. אז למה כתוב כאשר? כי התורה אומרת לנו משהו על טבע ההנהגה האנושית. גם אם הם מלאכים, גם אם יש להם עוצמה, גם אם הם חושבים שהם עליונים, עדיין הם אנושיים. ואף אדם אינו מושלם. אף אדם אינו יכול להימנע מחטא ומטעויות. את כל זה אנחנו לומדים מהמילה כאשר? כאשר מלך חוטא, יצחק הקטן, לא אם מלך חוטא. ספר לי עוד, סבא. ספר לי עוד. בסדר. האיש העיוור והמכשול. אתה מכיר את זה? בטח. אל תשים מכשול לפני איש עיוור. הוא ייפול. אבל מה באמת כתוב שם? המילים, יצחק, המילים. לפני עיוור לא תיתן מכשול. אסור לשים מכשול לפני איש עיוור. תיתן מכשול. למה תיתן? טוב, אני נכנע. מה זה אומר, תיתן מכשול? זה לא רק מה שזה אומר, יצחק, זה איך מפרשים את זה, מה לומדים מזה. קל מאוד להבין למה זה לא בסדר להכשיל אדם עיוור. אבל התורה רוצה שנלמד יותר. לפעמים אפילו אנשים שיכולים לראות הם עיוורים. הם עיוורים כי חסר להם ידע או מידע. התורה, באמצעות בחירת המילים שלה, אומרת לנו שעלינו להבין עד כמה זה לא בסדר לתת מידע מטה, עצה רעה, לאנשים חסרי ידע. גם הם עיוורים. גם לפניהם אסור לשים מכשול. יש בעיה. אשתו של ז'ולן וילדיו יושבים שבעה. הם קראו את בגדיהם ויושבים באבל על הרצפה.
הם לא כיבדו את החוקים שלך. הקהילה רוצה לשמוע אותך. איפה הם יושבים? בביתם, מעל החנות של ז'ולן. בוא נלך. רבנו, הם מתנגדים לדעתך. אני עולה למעלה, בוא איתי, כולכם. שבו, שבו, אבלים אינם עומדים. רבינו, אנא תסלח. לא יכולנו להרגיש את שמחת סוכות, יכולנו רק להתאבל. הלוואי שיכולתי להתאבל איתכם. ז'ולן היה ענק, לאיש לא הייתה מילה רעה לומר עליו. חייו היו דוגמה לכולנו. היה לי קשה מאוד לא לחלוק לו שבחים. אהבתי אותו, מאוד מאוד. זה כל כך נורא שאני יושבת שבעה בחג? הוא היה הבעל שלי. אם צערך אינו נותן לך לחגוג, השבי, שבי. מורי, אתה משנה את הפסיקה? האם טעית? לא, גיסי היקר. לא טעיתי בפסיקה שלי. טעיתי בכך ששפטתי את אבלם. ניתן להם לקבל את רצונו של האל בדרכם. יום טוב הוא לרחם ונחמה קרובה לבוא. המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים. מי ייתן ולא תדעו עוד צער לעולם. המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים. רש"י לא היה אדם פוליטי, אבל הוא היה מודע לאירועים שסבבו אותו והיה מוטרד בגינם. בפירוש הראשון שלו, לפסוק הראשון בתנ"ך, רש"י נותן את השקפת התורה על הנושא הפוליטי החשוב ביותר בימיו. רבי, איך הענבים בארץ הקודש? הענבים בארץ הקודש? הם קדושים, אני מניח. למה אתה שואל? אני הולך לשם, עם קבוצה, ברגע שהעצים יתחילו לפרוח. אנחנו הולכים להבטיח שהעיר ירושלים תחזור לידי הנוצרים. ירושלים לא שייכת לנוצרים, מונסיניור. או, אז למי ירושלים שייכת? ליהודים? מונסיניור ליונל, למדת את ספר בראשית, נכון? לא באופן מעמיק כמו חוקר גדול כמוך, ולא במקור כמו שאתה בוודאי למדת. אבל כן, כל הנוצרים הטובים לומדים את בראשית. זה לא מוזר, מונסיניור ליונל, שהתנ"ך, שהוא בעצם ספר כללים וחוקים, לא ספר סיפורים, מתחיל בסיפור. סיפור הבריאה. למה לא להתחיל בחוק? בדיברה. בטוח שיש לך תשובה. כן, יש לי. זה משום שישר מההתחלה, השם רצה לומר לנו למי שייכת העיר ירושלים. למי שייכת ארץ הקודש? למי שייך כל העולם כולו? אז למי הם שייכים, רבי? הם שלו. בראשית ברא אלוקים, בהתחלה, השם ברא את השמיים ואת הארץ. הוא ברא אותם, הם שייכים לו, הוא יכול לעשות בהם כרצונו. והוא רוצה שהם יהיו של הנוצרים. מונסיניור ליונל, אנחנו צריכים להגביל את השיחות שלנו ליין. תיאולוגיה, או מוטב לומר פוליטיקה, לא מתאימה לנו. היין שלך, מונסיניור ליונל. אבא, אנחנו באמצע היום. למה אתה עדיין לובש את הטלית שלך ואת התפילין? אולי אני נהיה אדוק לעת זקנה. רבי שלמה יצחקי אדוק? לעולם לא. אבא, באמת. על מה אתה עובד? בעיקר על התכתבות. היינו מאוד עסוקים ביקב. מחר בבוקר יוצא שליח. הנה. תן לי לעזור. תעני על זה. את מבינה בזה בדיוק כמוני. יוסף היקר, אין זה חטא אם אדם מפריע את מנוחתו אחרי ארוחות כדי להכיל את החיות שלו. התורה עצמה מצווה עלינו להכיל את החיות שלנו לפני שאנחנו אוכלים בעצמנו. עם ברכות התורה. לרבנים מאוקסר, בעניין התייחסותכם לפירוש שלי על ספר יחזקאל, עשיתי טעות. בהתייחסות ההיא, טעיתי, עברתי עליה עם נכדי ותיקנתי אותה. תודה על שהבאתם את הנושא לתשומת ליבי. חתני היקר, הנכבד והמשכיל בוורץ, הנני להודיע לך שאיני חוזר במידעתי ולא אחזור ממנה.
אני מסרב לגרום לעמי הפסדים כספיים על ידי איסור מכירת בשר כשר למהדרין. ברור לי שצריך להקל בנושא הזה. אמור לרבנים מבורם שאם הם ימשיכו להטיל איסורים, בקרוב הם יאבדו את הסמכות שלהם. כל כך בוטה, אבא? צריך אומץ כדי להקל בדין. שמור את העניין הזה בסוד ורק בין הרבנים. אסור שקהילת וורמס תיקלע למחלוקות בגלל זה. איזה חלק של התלמוד אתה לומד עם שמואל? הקטן כבר התחיל ללמוד צרפתית? בברכת בריאות טובה וסגסוג. מתגעגעים. ואל תשכחי להוסיף כמה מילים לאחותך. אבא! רשי הדגיש את החוק מעל כל השאר. ויחד עם זאת, הוא גם הגן על מנהגי יהדות פשוטים, אפילו אם לא היה להם בסיס חוקי. רשי הרגיש שמנהג שעבר מדור לדור חייב להגיע ממקור קדוש, ולכן יש לשמור עליו. למרות שאיננו נביאים, היה אומר, עדיין אנחנו בניהם של נביאים. שלום עליכם. עליכם השלום. בוא, תקרא לנו את האלף בית. עוד לא. א', ב', ג'. בין ההתייחסויות הראשונות לחינוך ילדים, קיים מנהג של חג שנמצא במחזור של הרבי שמחה מויטרי. על מנת להעריך כראוי את הטקס האהוב הזה, חייבים להכיר את חזון החינוך החילוני של אותם ימים. חזון החינוך החילוני היה רעיון הצייתנות, ומקורו בתורתו של אוגוסטינוס, שטען כי הזרד, הרצועה והמקל הם כלים הכרחיים למלחמה בבורות. נון! שבור את רצון ילדך כדי שלא יתקלקל. צריך להכריח אותו לעשות מה שאומרים לו, גם אם עליך להצליף בו 10 פעמים. גוף! הנה רשי של הדור הבא, אבל לא צנוע כמוהו. בעולם היהודי של צרפת במאה ה-11, אידיאל היה להפוך את הלימוד לחוויה חיובית. השאיפה הזאת יצרה אוכלוסייה יהודית, שבלי קשר למעמד חברתי, עושר או אפילו למדנות, עשתה לעצמה את לימוד התורה לשגרה יומיומית. לא רק מתוך חובה, לא רק מתוך מחויבות, אלא מתוך אהבה. שין! המילים שלך נעימות כמו חלת דבש, מתוקות לנשמה ומביאות מזור לעצמות. עכשיו בוא אליי. רבי שלמה בן יצחק? כן. מהדוכס גודפרי מבוילון. הוא אמר למה הוא רוצה לראות אותך? עותקים של הפרשנות שלי לישעיהו מסתובבים בכנסייה. אבל הוא אמר למה הוא רוצה לראות אותך? הנה, תקרא בין השורות. הוא אומר שהוא יוצא לירושלים והוא רוצה חוות דעת של איש קדוש כמוך בעניין האפשרות של כיבוש עיר הקודש בידי הנוצרים. ואני שואל אותך, בשביל מה הוא צריך את חוות דעתי? אבל הוא מבקש להיפגש איתך. חתני היקר, לא יצאתי מהעיר תרועה כבר 25 שנה. אפילו לא בשביל לראות את המורים שלי ממיינס או וורמס. תגיד לי, אני באמת צריך להיכנע על הגחמות של הצלבן הזה? נו, בישוף! הוא מסרב לראות אותך, הדוכס גודפרי. הוא מסרב להתדיין איתך. הוא יודע שלא יוכל לשנות את דעתי בשום טיעון. הוא יותר חכם ממה שתיארת אותו בפניי. יהודי מיינס הותקפו! יהודי מיינס הותקפו! דחפו אותם לבית הכנסת, שרפו אותם עד אפר, הספסוף עם חרבות רצח אותם, אנס אותם, לא נשאר כלום. רחמנא ליצלן. הם באים הנה?
אנחנו מוגנים, המלך הנרי חתם על צו. גם יהודי מיינס היו מוגנים. הם רוצים שכל הקהילה היהודית תתנצר, לא פחות. אולי הם לא יסתפקו בזה. היינו צריכים להיפגש עם הדוכס. היינו צריכים. מה זה משנה? לא נפגשנו. אולי זה לא צריך לקרות בתרועה. אולי נוכל לקנות את הביטחון. אתה לא יכול לקנות קנאים כמו שאתה קונה מלאכים ואצילים. אתה אפילו לא יודע מי הם. מה הם רוצים מאיתנו, פרוקו? יש מסע צלב בדרך לירושלים, והיהודים פשוט במקרה בדרך. הם רוצים שתאמינו באמונתם. הם רוצים שכולם יאמינו באמונתם. ובמה אתה מאמין, פרוקו? אדון ז'אק, רבנים, אתם השכנים והידידים שלי, אני לא אחד מהם. רובנו לא חלק מהם. הרי אתם יודעים את זה. כמובן, אנחנו יודעים את זה. לא חשבתי שזה יכול לקרות כאן. לא בצרפת. לא בצרפת. מסע הצלב הראשון התחיל את שלטון האימה שלו בשנת 1096, לקראת סוף חייו של רשי. יהודים באזורי הריין, כולל מנטורים, קולגות וחברים של רשי, הונו, נרצחו והוכרחו להתנצר. מיהודי תרועה נחסך שביל הדמים, אבל לא האימה. שיצאת לברך אותי, איש זקן? לא לברך אותך, דוכס גודפרי, אבל להבטיח שלא תפריע את לימוד התורה. אני לא בא להפריע, יהודי קדוש. סירבת לבוא אליי. ועכשיו אני בא אליך עם בישוף, עם צבא ועם תוכנית כיבוש. אני מכיר את הבישוף שלך, את הצבא שלך ואת תוכנית הכיבוש שלך. מה אתה רוצה ממני? אנחנו יוצאים לירושלים בבוקר עם 200 ספינות ומעל ל-10,000 איש. מה יהודי זקן חושב על זה? למה לא לשאול את הבישוף? הוא יודע מה אני חושב. אני שואל אותך. בסדר, אתה תכבוש את ירושלים, הדוכס גודפרי, אבל תחזיק בה פחות משבוע, ואם תחזור, תחזור לתרועה מוכה עם שני סוסים. לא יותר. איך אתם היהודים כל כך בטוחים בידע שלכם? אני ארכב בחזרה לתרועה מנצח! אבל אם אחזור, אפילו עם שלושה סוסים, הדבר הראשון שאעשה יהיה להתנקם בך. אני אהרוג אותך וכל מה שיהודי מסביבך. לירושלים! לירושלים! האגדה מספרת שהדוכס גודפרי כבש את ירושלים וחזר לתרועה עם שלושה סוסים. הוא השתוקק למצוא את רשי ועבר מתחת לקשתות העיר. ואז נפל סלע גדול והרג את אחד מסוסיו. ההיסטוריה מספרת לעומת זאת שהדוכס גודפרי באמת לחד את ירושלים לזמן קצר כמו שרשי צפה, אבל הוא מת בארץ הקודש מיד אחרי כן. הסיפור על הסלע והסוסים נשאר אגדה. בשנים האחרונות לחייו רשי נאלץ להתמודד עם שאלות מטרידות בחוק היהודי שהתעוררו בעקבות מסעי הצלב. הקהילות היהודיות בצרפת זעמו על יהודים אחים שנכנעו לדרישות הנוצרים. רשי ראה את הדברים אחרת. רבנים, אתם לא יכולים להאמין לתביעה שלו נגדי אפילו לרגע. רק לפני שנתיים האיש הזה עזב את הקהילה היהודית, התנצר, ורק לאחרונה הוא חזר ליהדות. ומה קשור זה שאילצו אותו להתנצר לטענה שלו שסירבת לשלם לו על שירותים שהוא נתן לך? אתה לא יכול להאמין ליהודי שירשה לעצמו להתנצר. אבל אני יכול להאמין לך? איש שמבייש ברבים חוזר בתשובה? איך אתה מעז להזכיר לאיש הזה את חולשת העבר שלו? בבית הדין שלי? או בכל מקום אחר? אנחנו נשפוט את המחלוקת העסקית הזאת לגופה, רק לגופה. אבל רבנו, אשר בן זאב חי בחטא. התחתנתי כשחייתי כמו נוצרי.
אבל אלה היו נישואים יהודיים לאישה יהודייה, עם שני עדים ומניין. רבינו, היינו יהודים בליבנו. נתנו להם להטביל אותנו, אבל לא הפסקנו להיות יהודים. הם אימו על חיינו בחרב. מה יכולנו לעשות? העדים נמצאים כאן? ספרו לי מה ראיתם. במרתף חשוך, באמצע הלילה, האיש הזה, אשר בן זאב, שאז נודע בשם שון, הושיט טבעת לאישה הזאת, רחל, בת יעקב, שאז נקרא פרנצ'סקה. והוא אמר, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, כדת משה וישראל. ומה אתה ראית? ראיתי את אותו הדבר, רבנו. ישראל, אף על פי שחטא, ישראל הוא. יהודי, אפילו אם חטא, עדיין הוא יהודי. האיש הזה נשוי. הוא יהודי, הוא חזר אל עמו והוא מתקבל בברכה. איך אתם הייתם עומדים בלחץ שהופעל עליו? מי מאיתנו היה קם? יש עוד ענייני עסקים שצריך לשמוע? רש"י לא רק הציע את חוות דעתו לבית המשפט, אלא גם החיה את החקיקה שלו בבית הכנסת. אמן, וידבר משה באוזני כל קהל ישראל את דברי השירה הזאת התומם. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. הייתי רוצה לקרוא למכובד הבא. ברוך אתה השם, נותן התורה. אמן. יעמוד רב אשר בן זאב להגבהת התורה. אשר בן זאב מתכבד בהרמת ספר התורה. זאת התורה אשר שם משה לפני ישראל היא השם ביד משה. תרים אותי. יש רק שני דברים שיכולים לגרום לי להפסיק ללמוד. הבציר ואתה, יעקב הקטן. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. סבאלה, אני יכול להסתכל עליך לומד לבד? הלימודים לא מסתכלים. לימודים הם משהו שעושים. אבל אתה מתווכח עם אבא שלי כשאתה לומד איתו. עם מי אתה מתווכח כשאתה לומד לבד? עם עצמי. הנביא ירמיהו אומר שהתורה היא כמו סלע שנחצב בפטיש יעקב. בסוף נשארים ממנה הרבה רסיסים, ניצוצות. אנחנו לא באמת מתווכחים, יש לנו השקפות שונות. אנחנו מתווכחים על מנת להבין. אני יכול להתווכח איתך? רק שתדע איך ללמוד. אז אתה יכול להתווכח כמה שאתה רוצה. אני רוצה להתווכח עכשיו. הנכד שלך בחור מאוד שובב. או, אני לא יודע מה לעשות איתו. מתי הגעת? לא ממש הגעתי. אני רק עובר פה. כמו תמיד. יש בעיות בספרד? עד איפה הספסוף הגיע בשנאה שלו? איטליה, צרפת, גרמניה. אבל גם יומה של ספרד יגיע. אני שומע פחד בקולך, רבנו שלמה? יש סוף לכל זה. רבנו, אנחנו צריכים לראות את עצמנו כחוליות בשרשרת. לא שרשרת של סבל, שרשרת של תורה. אין סוף ואין התחלה. תראה, אתה לקחת את התורה ישר מרבנו גרשום, מאור הגולה. כן, והעברת אותה לחתנים שלך. הנכד שלך, שלמה בן מאיר, התחיל קונטרס משלו. רבי שמחה, רבי שמיה, בנית בית רבי שלמה. בית תורה, הבית של רבי שלמה יצחקי. אילו רק יכולתי לדעת מה יהיה על נכדי הקטן והשובב. הוא יגדל להיות משכיל מאוד והתווכח איתך, כמו האחרים. אני מקווה. אני מאוד מקווה. בשארית שנותיו, רש"י נשאר בעיקר בבית, והכתיב לנכדו המלומד, רבי שלמה בן מאיר, שאחר כך יכתוב פרשנות תלמודית מקובלת מאוד, והתפרסם בתור הרשב"ם. קרא את החלק הראשון של המשנה כמו שאלה. קרא את החלק השני כמו פירוש. סבא, לוקח לי 50 מילים כדי לכתוב את מה שאתה מסביר בשני משפטים. אבל לך היו יותר שנים לכתוב אותם ממני. סבאלה, למה הדבר הזה קורה לנו? מה קורה לנו? הרציחות,
השריפות, ההטבלות. גאווה, התנתקות ממקור הכוח של האדם. הכל קורה כשהאדם חושב. כשאנחנו חושבים שאנחנו מעל חוק האל. אנחנו לא יכולים לעשות כלום? להתפלל, להתחרט, ללמוד תורה, לחיות תורה, לחיות את השרשרת. עכשיו, אמור לי שוב, למה הרב אשי נקט עמדה כל כך נוקשה? רשי תמיד היה תלמודיסט, מורה ומפרש, ומעולם לא התפלסף. אבל כשהיה עצוב וערס דווי, הוא הפנה את רגשותיו כלפי מעלה בשבע תפילות פואטיות שחיבר. תפילות החרטה האלה, סליחות, עדיין מדוקלמות היום. הגנן מילך החופים, ומקום כפורו ידי מקריבים, זו השם ינאון בחולום נרואים. רבי יוסי בן רבי חנינה אומר, שבחלק האחרון של המשנה, משום שאכל מחוץ לחומות, התת השנייה היא טהור. טהור, נקי. והאיש עצמו, מאותה סיבה, הוא טהור. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, דיין אמת. יושב בסיס העליון, בצל שקי יסתונה, אומר להשם מחסי ומצורסי, אלוקי יבטח בו. בימי הביניים, לפני שדברים היו מתועדים, נדיר לדעת מתי אדם מת במדויק. אבל במקרה של רשי, מנהיג אהוב בזמנו, התאריך המשיך לחיות בהיסטוריה. לעומת זאת, מקום קבורתו אינו ידוע. מילותיו נותרו המצבה שלו. רשי עשה שהתורה תהיה נגישה לכולם, מענקי התורה שיבואו בעקבותיו עד לפשוט ביותר. עד היום הזה, אפילו יהודי עם חינוך יהודי בסיסי ביותר יכול להתפאר בלימוד החומש או התנ"ך בעזרת רשי. אל מולי רחמים שוכן במרומים. נכדיו של רשי נהפכו לתלמידי חכמים. ביחד הם נודעו כתוספות. כל אחד מהם התייחס באופן ישיר לטקסט של סבם, ובדרך זו המשיכו את שרשרת התורה. יעקב הקטן נעשה רבנו תם, והיה המפורסם ביותר מכל הנכדים. לאורך כל הפרשנות שלו, הוא אינו מסכים עם דברי רשי בנושאים רבים. ביניהם, סדר הנחת התפילין. אבל הוא היה גם מגינו הנלהב ביותר של סבו, ומאוחר יותר ינהיג את הדור של יהדות צרפת גרמניה, שסבלה מאוד תחת ידי הצלבנים. בנאמר,